שלום, שמי נירית, אני מרכזת ועדת חינוך לערכים ביוזמה, מרכז לידע ולמחקר בחינוך, ונמצא איתי פה פרופסור חנן אלכסנדר, יושב ראש הוועדה לחינוך לערכים, ואנחנו נפגשים לקראת מפגש הוועדה שיערך ביום שני הבא, בין השעות 8:45 עד 12:30, ויעסוק בנושאים של חינוך לאזרחות ודמוקרטיה. ואנחנו אומרים שזה גם נעשה על רקע משבר בדמוקרטיה, התרופפות, ערכים דמוקרטיים. ואני אשמח לשמוע ממך, חנן, על המשבר בארצות הברית, ואיך אתה רואה את הדברים גם ביחס למה שנעשה אצלנו. תודה רבה, נירית. הוועדה שלנו נפגשת בתוך תקופה קריטית להיסטוריה של הדמוקרטיה, ואנחנו רואים בארצות הברית היום, ולא רק בארצות הברית, כי אני חושב שמה שמחלחל שם, גם רואים אותו גם באירופה וגם באנגליה וגם אצלנו, משבר ממש של הדמוקרטיה, הרצח של ג'ורג' פלויד, האפרו-אמריקאי, במיניאפוליס על ידי שוטר, וכל התגובה שהתפתחה בימים, בשבועות לאחר מכן, מעיד על כמה וכמה פערים מאוד גדולים בחברה האמריקאית, שרואים אותם, אני חושב, גם אצלנו, והדברים הללו אנחנו חייבים לדון בהם במערכת החינוך. קונפליקט אחד, הקונפליקט כלכלי, פשוט בין אנשים שיש להם המון לבין אנשים שאין להם כלום. הקונפליקט השני, אולי יותר בסיסי, הקונפליקט הגזעני. ארצות הברית מדינה שהיא בנויה, בעצם נבנתה על שיעבוד של עם, אפריקני, בעצם שהביאו אנשים שחורים מאפריקה לשיעבוד בארצות הברית, ועל הבסיס הזה נבנתה הכלכלה האמריקאית. על אף כל מיני ניסיונות כאלו ואחרות בחוקה האמריקאית, במלחמת האחים וכיוצא באלו, לא מצליחים להשתחרר מהקונפליקט הבסיסי ההוא של הגזענות. וקונפליקט שלישי, קונפליקט דתי, בין דת אבנגלית בארצות הברית, נוצרית קיצונית מחד, לבין סוגים שונים של דת פרוטסטנטית ליברלית, לבין סוגים שונים של חילון כזאת או אחרת, כאשר יש פערים מאוד מאוד גדולים בין לפחות שלושת הקבוצות הללו, שבאופן מיוחד בשנים האחרונות היכולת להידבר בין הקבוצות הללו פשוט הלך לאיבוד, וכאשר אנחנו לא יכולים לדבר אחד עם השני, אנחנו מוציאים דרכים אחרות לדבר, וגם אלימות, סוג של הידברות, סוג של תקשורת. התקשורת פה מאוד מאוד ברורה, מאוד מאוד קשה. ראינו גם תקשורת מהסוג הזה גם אצלנו, גם במדינה שלנו וגם בינינו לבין השכנים שלנו. בוודאי שהמשבר הדמוקרטי בארצות הברית מקרין על משבר עולמי בנושאים הללו. ועל הנושאים הללו אנחנו הולכים לדון ביום למידה שלנו על ערכים דמוקרטיים ואזרחות דמוקרטית במערכת החינוך הישראלית, אחד מהנושאים שאנחנו נדון בו בוועדה של חינוך לערכים, קווים וכיוונים למדידה והערכה. ואנחנו נשמח אם תבוא להקשיב ולשמוע אותה. יופי, תודה רבה, ואנחנו נתראה ביום שני.